מסלול אחד, לי קוראים אדיר אברהם, ואני המערך של המסלול הזה. נתחיל עם נתניה מוזס, שיספר לנו על planning the cable to achieve low latency. בבקשה. טוב, אז אני אתחיל כרגע בלי המצגת, תצטרכו להאמין לי שמה שכתוב פה זה מה שאני אומר. בגדול, קצת עליי, אני עובד בתור ראש צוות סיסטם בחברה שנקראת Fluent Trade Technologies, שהחברה הזאת מייצרת תשתיות low latency לכל מיני גופים בנקאיים שונים ומשונים שרוצים לסחור, ולכן אנחנו צריכים תמיד לדלבר את ה-latency הנמוך ביותר האפשרי, כדי שהאנשים שסוחרים יוכלו לא לסבול מאיחורים ודברים כאלה שקשורים למסחר. אני אדלג על זה קצת. שלום. טוב, אז קודם כל בוא נתחיל, מה זה latency? יש פה מישהו שמכיר את המונח? מצוין? אז אני בידיים טובות. אז קודם כל המונח בעברית נקרא שיהוי. למי שתהה, זו המילה בעברית. שיהוי. שיהוי. אף לא תשמעו את זה אף פעם, אלא אם כן תדברו עם איזשהו ISP בישראל, ואז הם אומרים לך, השיהוי המובטח הוא 12 מיליסקנד. אתה לא מבין מה רוצה ממך, אתה לא יודע מה רוצה מהחיים שלך, אתה אומר לו סליחה. ה-latency, אוקיי. אז אתה מבין. שאר המקרים לא תשמעו את המילה הזאת, לא תפגשו אותה, אבל תדעו, היא קיימת. זה המינוח בעברית. מה זה בעצם latency? אז latency, ההגדרה שלו היא הזמן שלוקח לפעולה מסוימת להתבצע. שומע. יש המון דוגמאות ל-latency. דוגמה אחת שרובנו מכירים זה latency ברמה של רשת. נניח, אני רוצה לגשת לאיזשהו אתר או איזשהו שרת, אז יש זמן מסוים שלוקח להגיע לשרת הזה. יש פקטור שאנחנו לא יכולים לנצח אותו לצערנו, זה הפקטור של מהירות האור. אני לא מכיר עדיין מישהו שעקף את זה, אז אם יש לנו מרחק מסוים בין שתי נקודות, מהירות האור זה המהירות המקסימלית שאנחנו יכולים להגיע אליה. לצורך העניין, אם אני רוצה להגיע מלונדון לניו יורק, אז אני כנראה לא אצליח לרדת מ-60 מיליסקנד, גם אם אני נורא אתאמץ, כי מהירות האור. אבל מעל זה יש עוד רמות של עיכובים ברמת הרשת, כמו למשל, יש לי פקק ברשת שלי. יש הרבה מאוד אנשים שרוצים לעבור, ואני לא מצליח להעביר את התעבורה שלי, אז לוקח זמן. אז יש לי latency. או שהשרת עמוס בצד השני, גם כן, latency. כל פרמטר שמעכב את ההגעה של התעבורה שלי, latency. זה דוגמה אחת, כמו שאמרתי, יש לנו דוגמה שנייה של latency ברמת חישוב. אני רוצה עכשיו שהמעבד שלי יבצע איזשהו חישוב בשבילי. לוקח למעבד X זמן לבצע את הפעולה הזאת. הפעולה הזאת, הזמן הזה שלוקח למעבד לבצע את הפעולה, זה ה-latency של הפעולה הזאת. זה יכול לנוע בדרך כלל בין כמה ננו למקרה הגרוע מיקרו, אני אדבר פה רגע על סקלות של זמנים כדי שנהיה סגורים על איך זה עובד. שנייה זה הזמן שאני מקווה שכולם פה מכירים. מיליונית של, סליחה, אלפית של שנייה זה מיליסקנד, מיליונית של שנייה זה מיקרוסקנד, ומיליארדית של שנייה זה ננוסקנד. אני לא יורד מתחת לזה כי אנחנו בכל זאת מתעסקים במחשבים ולא בדברים אחרים. אז הסקלה שלי בהרצאה הזאת נעה בין הסוף של הננו, 800-900 ננו, לאזור של כמה עשרות מילי במקרה של רשתות מאוד לא, מאוד, מאוד לא מוצלחות שאתם לא רוצים לעבוד עליהן. סתם fun fact כזה, משתמשים מתחילים להרגיש latency באזור ה-250 מיליסקנד. כלומר, אם אתם עכשיו ניגשים לאיזשהו אתר ולוקח לכם יותר מ-250 מיליסקנד לקבל את הדף, אתם תרגישו שהוא איטי. רוב האנשים בסקלות אחרות של היום-יום לא מודעים ל-latency ברוב הדברים, ברמות של שניות. ומעלה, רק אז מתחילים להרגיש באמת. במשום מה, במחשבים כולם רוצים את הכל אתמול, ואז מרגישים כבר ב-250 מילי. גם באות, אוקיי. אם אתה בולם ואחרי זה, כן, זה חבל. עד שאתה בולם. אם אתה לא בולם, זה עוד יותר גרוע, אבל לא ניכנס לזה. שלום. טוב, אז דיברנו על שני סוגים, נתנו שתי דוגמאות. יש לי פה גרפים יפים שאתם תאמינו לי שם על המחשב. או, בבקשה, לא, בוא תחבר אותי בבקשה. Magic. Magic. טוב, אז לטובת העניין, רק נחזור שתדעו מי אני. זה אני. מי שצריך תרגום, שתרגמו לו. בקושי רואים, אז לפחות תגיד איזה מספר זה נוכל למצוא את זה. מספר טוב.
תקרא את כולם ואז תמצא. אז זה מה שאני עושה, אני לוקח דברים כאלה והפך אותם שיראו ככה, זה הרבה יותר נחמד ככה, וזה המייל שלי מי שרוצה למצוא אותי. יש פה שני גרפים יפים. הגרף העליון מייצג את קרן ויקימדיה העולמית, עברה מ-PHP ל-HHVM לפני כמה זמן, וזה הגרף עם ההבדל בין כמה זמן לוקח להריץ את הקוד. זה ב-PHP וזה ב-HHVM, אז באמת מגיע להם על זה כל הכבוד, עשו עבודה יפה. וזה גרף שמציג את ה-latency לגישה לשרתים של ויקימדיה. כמו שאתם רואים, אז מה שכתום, אז הפופ באמסטרדם, מה שבירוק זה הפופ בווירג'יניה, ומה שבכחול זה הפופ שנמצא בסן פרנסיסקו. כל מה שיש מסביב העיגול של מעל 150, שאדום, אז זה מעל 150 מיליסקנד latency, וזה נורא נורא לא כיף. טוב, דיברנו על latency, אני מקווה שלכולם ברור מה זה latency ולמה זה כואב לנו. עכשיו, בוא נעבור לחלק הבא. low latency. מה זה אומר low latency? אז לצורך ההרצאה הזאת, מתחת ל-20 מיקרוסקנד זה low latency. בתעשיות שונות, low latency מוגדר בצורה שונה, אבל כרגע אנחנו נסתפק בהגדרה הזאת. למשל, בתחום האמבדד, בדברים קריטיים, אז אנחנו יכולים להגדיר שמיקרוסקנד זה low latency. ואם אתה עובר את המיקרוסקנד, אתה לא low latency. אז בתחום שלי זה מספיק לצורך ההרצאה הזאת. אגב, בגרף הזה, אני לא יודע אם רואים כל כך טוב, אבל זה גרף של חברה מסוימת, כל מה שהיא עשתה, היא החליפה את הסוויצ'ים שלה. מחברה א' לחברה שנקראת אריסטה, אני לא בא לפרסם פה את חברת אריסטה, אבל זה מה שזה עשה. הם ירדו מאזור ה-20 ומשהו לאזור ה-2 במיקרו, זה חתיכת שיפור, הם כנראה יודעים מה הם עושים. ושוב, הסקאלה של הזמנים שהזכרתי מקודם, סקנד, מילי סקנד, מיקרו סקנד, ננו סקנד. בסדר? שנהיה סגורים פה על איפה אנחנו עומדים. טוב. אז פה יש סרטון קצר שאין לי אודיו, אבל זה מה שקורה כשיש לכם low latency, אז יש פה איזשהו קרב ואיזשהו משחק אונליין, והבחור פשוט עומד שם וטובחים אותו, והוא פשוט לא יכול להגיב. זה נורא לא נחמד, והוא לא נהנה מזה, והוא כותב פה כמה מעוצבן בטקסט, אם אתם רואים, אבל יש שם קבוצה מאוד גדולה של אנשים שטובחים אותו, והוא פשוט לא מגיב. אם היה סאונד, גם הייתם שומעים את הצרחות שלו ברקע, כן. חסכנו את זה. אז טוב, בוא נתחיל לצלול פנימה קצת. חילקתי את השקפים לפי רכיבים במערך, רכיבים של חומרה, כי אנחנו בסופו של דבר מדברים פה על הקרנל, אז מדברים על הקרנל, אז אין מה לעשות, צריך להתייחס לחומרה קצת. אז בואו נתחיל לדבר קצת על Network Latency. איך אנחנו יכולים לטייב את ה-Latency ברמת הרשת? אז קודם כל, אני מתחיל מרמת השרת פנימה, אני לא מתייחס לשום חלקים של ה-Network Gear, לא לסוויצ'ים, לא לראוטרים, לא לכל הדברים האלה. לא מעניין, הגיע אליי פקט על הכרטיס הרשת, משם והלאה אני מדבר, לא לפני כן. אז יש המון דברים שאפשר לעשות, אני אתחיל לדבר עליהם בגדול. CCTL זה איזשהו ביינרי שנמצא ברוב מערכות ההפעלה, שמאפשר לכם לטייב פרמטרים של הקרנל של לינוקס. ברוב ההפצות, משום מה, הם החליטו לשים את זה על פרמטרים מאוד נמוכים, את כל מה שקשור לבאפרים ולווינדו סייז ודברים כאלה. זה, כן, אבל זה בא בדיפולט, יש לזה ערך דיפולטי בכל מערכות ההפעלה, ובכולם זה מאוד נמוך. זה ברמה של כמה אלפים. אתה לא רוצה שהבאפרים שלך יהיו כל כך קטנים, במיוחד לא אם אתה מתעסק עם הרבה מאוד דאטה. אם יש לך קו של 10 ג'יגה ויש לך באפר של 1024, זה קצת בעייתי. אז יש פה כל מיני פרמטרים שהבאתי פה דוגמאות, למשל את ה-TCP Buffer Size ו-Auto-Tuning TCP Buffer Limits, מה שזה אומר זה יש לנו איזשהו תקשורת שהקרנל מנסה לנחש מה יהיה הגודל המיטבי בהתבסס על הביצועים של הרשת, אז גם זה, הבאפרים מאוד נמוכים, אז יש פה כל מיני פרמטרים שכדאי להגדיר אותם, זה הפרמטרים האלה שפה. הפרמטר הזה בדיפולט הוא 0, זה נט IPv4 TCP low latency שווה 0, אתם משנים את זה ל-1, כבר שיפרתם באיזה מיקרו וחצי, ככה מיקרו 2, את הביצועים של הרשת שלכם, בחינם, רק... מה זה? מה המשמעות של 0? אוטומטית? אפס זה לא להשתמש בזה, אל תגדיר low latency. אחד אומר תגדיר low latency. אז ברגע שהקרנל יודע שהוא low latency, אתה מקבל בוסט במתנה. כי זה פוגע בביצועים אחרים. יש כאילו איזשהו משחק כזה. הקרנל דיבלופרס בסופו של דבר הם שולחים את המיינליין קרנל. ברגע שהמיינליין הוא צריך לטעום לכל ה-use case האפשריים, אז הם לא עושים טוויקינג כאלה, כי זה בעיקר פוגע באנשים מסוימים ותורם לאנשים אחרים. אז הם עושים בלי שום אופטימיזציה ככל האפשר. ומכאן והלאה זה החלטה שלך מה לעשות. אוקיי, חשוב. Place your NIC hardware correctly.
אני אגע בזה יותר בהמשך כשנגיע לנומה, מי שהיה בהרצאה של לנארד שמע על זה קצת, אני ארחיב על זה קצת יותר. בגדול, בלי להיכנס להמון פרטים, המעבד שלכם משוייך לאיזשהו פול של זיכרון, שמשוייך אליו איזשהו IO בס כלשהו. יש לי דיאגרמה בהמשך שנגיע אליה. אם אתם שמים את הכרטיס זיכרון שלכם, את הכרטיס רשת שלכם, בנומה שעליו ה-CPU, האפליקציה שלכם לא רצה, אז יש לכם עוד איזשהו טראבר שאתם צריכים לעבור לנומה השני. אני ארחיב בזה עוד, אבל פה, רק בדבר הזה, לשים את זה במקום הנכון, חסכנו 7% מהלייטנסי שלנו. שיהיה לכם מספר בראש. אוקיי, use kernel bypass networking. טוב, אנחנו מדברים פה על לטייב בקרנל, אבל בעצם, למה להשתמש בקרנל? אני רוצה לעבור ישר ל-user space, הרי האפליקציה שלי אפשר לראות בדיאגרמה בצד את ההבדל בין עם ובלי. במקרה הנוכחי פה אתם רואים אנחנו עוברים דרך הקרנל, ובמקרה השני אנחנו הולכים ישר ל-user space. מה המשמעות של ללכת ישר ל-user space? אז יש כל מיני חברות... מה זה? למה? הפרמוק של אינטל, ה-DPDK בעצם. אני לא יודע אם זה עושה את זה, אבל אני מדבר יותר נמוך, ברמת ה-TCP-IP, זה מימוש שלם של TCP-IP ברמת user space. כן, בדיוק. יש לך אופלודינג ברמת הצ'יפ, אז יש מלנוקס וסולופלר, זה שתי חברות שיש ניסיון איתם. בדיוק. יש לך ב-VMA ויש לך ב-Open Onload, שהם שניהם תוכנות קוד פתוח, שאתם יכולים להשתמש בהם, אם יש לכם את הניק המתאים. ואז כל מה שקורה בעצם זה שכל ה-TCP-IP stack שלך מתבצע ברמת user space. אתה לא צריך לעבור בכלל בקרנל, אתה חוסך המון, המון זמן ככה. כי במקרה הרגיל, שנמצא בצד שמאל, יש לך את הדרייבר, את הכרטיס רשת, את הדרייבר, את הפרוטוקול שאתה משתמש בו, שזה בדרך כלל TCP-IP, הקרנל לוקח את כל הרכיבים שהגיעו, עושה את כל מה שצריך ונותן את זה לאפליקציה. אם אתה לא עושה את כל זה, והכרטיס עושה לך את זה לוקלית, ואז אתה ניגש לאפליקציה, חסכת המון זמן. כן. במצב כזה זה לא מייתר בעצם את כל הסיפור של... לא, זה עדיין רלוונטי, בגלל ש... נכון, אני חתכתי את כל זה ברמה הזאת, אבל יש לך דברים למשל, אם יש לך שני ניקים, אחד אתה רוצה לעשות אותו בשביל ה-low latency, ואחד אתה רוצה דברים אחרים במערכת הפעלה, אבל אתה רוצה שגם הם יהיו low latency, אתה לא רוצה שהם יהיו לאט. אז זה גם רלוונטי, חוץ מזה שלא בכל מצב אתה יכול את כל הפרמטרים לממש ב-user space. יש תוכנות מסוימות שלא תרופות בהכל, יש, כאילו אתה צריך לחסות את שני המקרים אם אתה רוצה באמת לוודא שיש לך low latency. אבל בגדול כן, אם יש לך כרטיס שמממש הכל ב-user space, מצבך טוב. כן. אמרת לפני כן שאפשר להגדיר פלאג של low latency. נכון. איפה אפשר להגדיר בסקריפט? אם את כותבת ב-cctl.conf, את יכולה להכניס שם כל מיני פרמטרים כאלה ויש להם שווה משהו, אז את שמה אחד כזה, ואז את עושה cctl-p כדי להכיל את זה, וזה יתפוס משם והלאה. אוקיי, אז דיברנו על זה. טוב, כדי לשאול את כרטיס הרשת שלנו אם יש משהו, הגיע פקטה, איך אנחנו יודעים אם הגיע פקטה? אז יש... שלוש מתודות נפוצות ברמת הקוד שלנו, אפשר פול, סלקט או אי-פול. אז פול וסלקט, שניהם משתמשים בסגנון של, אם יש לך משהו, אני מתשאל את הכרטיס, יש לך משהו, אז תביא לי אותו. אם אין לך, בזבזתי שאילתה כביכול, בזבזתי זמן, כי לא היה שם שום דבר. אי-פול לעומתו הוא event-based, כלומר רק כשמגיע משהו על הכרטיס, אז הוא מיידע את האפליקציה שלי, יש לי משהו, בוא תיקח. בדרך הזאת אני חוסך המון המון שאילתות שהאפליקציה שלי צריכה ללכת ולתשאל את הכרטיס, אם יש שם משהו, אני חוסך את זה כי איפול מיידע אותי, אני לא צריך לעשות את השאילתה בעצמי. והאחרון ברמת הרשת, לבטל פאקט קול סייסינג. מה זה אומר? איך עובד בגדול הפאקט קול סייסינג? בדרך כלל כשפקט מגיע מתחת לגודל הבתים המוגדר לה, אז הקרנל, סליחה, הכרטיס רשת מחכה, דוחף כמה פקטים ביחד, וכשהגעתי לגודל מסוים, אז הוא מיידע אותי. זאת אומרת שאני בעצם מחכה שיגיעו כמה פקטות ביחד, שיגיע לי הגודל הרצוי. אני לא רוצה לחכות, כל הרעיון הזה שאנחנו לא רוצים לחכות. ולכן אם אנחנו מבטלים את פקט קול סייסינג, אז אנחנו, ברגע שמגיע הפקטה, תיידע אותי, אני כבר אחליט מה לעשות איתה. ולכן גם אם יש לנו ספלייסינג נניח בין פקטה שהגיע לי פקטה, חצי פקטה, ואז אחרי 10 שניות הגיע עוד, טוב, לא 10 שניות, חצי מילי הגיע עוד פקטה, אני אחבר אותם בעצמי ברמת האפליקציה שלי אם אני רוצה, או שאני פשוט אחכה שהכרטיס יעשה את זה בעצמו, אבל אני רוצה לקבל את ההחלטה, ולא שאוטומטית הוא יחבר לי פקטות לגודל מסוים. שאלות עד פה? מישהו? איך אתה עושה את כן. ה-disable פקטה? זה גם כן קרנל פרמטר, אבל זה לא בתוך CCTL, זה בתוך פרוק, נט, משהו. לא זוכר בעל פה את הפאת', אבל אתה צריך פשוט אקו אחד. זה מוסיף לך אתה יכול לחזור? כן, סליחה, אני אחזור על השאלה.
הוא שאל אם הפרמטר הזה לא נמצא בתוך CCTL, התשובה היא לא, זה נמצא במקום אחר בסיס, בפרוק, בתחת נט. ואתה שאלת? עוברת נוסף, אם עושים את זה. כן, אם אתה עושה, הוא שאל אם עושים disable לכל סייסינג, אם יש עוברת נוסף, התשובה היא כן, אבל זה שווה את זה. ברוב המקרים. אם אתה מתעסק עם low latency, בדרך כלל כל מה שמשפר לך את הביצועים, אתה מוכן לשלם את העוברת הנוסף של לטפל בזה בעצמך, אם אתה מקבל את הביצועים הנוספים. כן ולא. רוב הכרטיסים שהזכרתי פה כבר תומכים בזה בעצמם, אז זה נעשה לך ברמת החומרה ולא ברמת ה-user space. אבל כן, יש אוברד? לא, זה לא כל כך נורא. טוב, אז סיימנו את ה-network. בואו נדבר על memory. אתם יודעים מה? בואו לא נדבר על memory. בגדול, כשאתם קונים זיכרון, פשוט תראו שהטיימינג שיש על הכרטיס זיכרון, שכתוב עליו מספרים כמה שיותר נמוכים. אם אתם רוצים באמת לקרוא את כל זה, אני אחסוך מכם את התענוג. בגדול זה מסביר איך לדעת האם הכרטיס שלי הוא לא latency וכמה זמן זה לוקח. ואני מקווה שלא באנו לדבר פה על איך לבחור חומרה, אני אדלג על זה, אלא אם כן יש פה מישהו שממש ברור לשאול משהו על זה, מקווה בשבילכם שלא, יופי. אז בגדול, פשוט תבחרו את הכרטיס עם ה-latency הנמוך ביותר. מפתיע. טוב, דיסק latency, אותו דבר. אל תכתבו לדיסק אף פעם. דיסק רע. דיסק זה לא טוב. למה דיסק זה לא טוב? קודם כל דיסק זה לאט, אז אני אדבר על זה עוד בשקף הבא, אבל אם אתם חייבים להשתמש בדיסק, מכריחים אתכם, לא יודע, מיימים עליכם בסכין, תשתמשו ב-SSD לפחות. זה הרבה יותר מהר, וזה פחות כואב לכם, אבל באמת, אם אתם יכולים לא להשתמש בדיסקים בכלל, אל תשתמשו בדיסקים. תשארו בזיכרון, עדיף, בקש של ה-CPU, אל תשתמשו בדיסקים. אם אתם בכל זאת צריכים לכתוב לוגים או דברים כאלה, אז לעשות thread נוסף שמטפל בכל ה-IO וה-logging וכל הדברים האלה, שהוא מחוץ ל-critical path, ושהוא יטפל בכל זה בזמנו הפנוי. כשלא יעכב לכם את האפליקציה, אל תהיו בבלוק. אם אתם בבלוקינג מוד, הלך ה-latency, אנחנו לא רוצים להגיע לשם. טוב, אז זה קצת מרחיב, שני שקפים שמרחיבים על מה שאמרתי עכשיו. הדיאגרמה הראשונה מסבירה את ה-locality of reference, אני מניח שרוב האנשים פה מכירים את הרעיון. אני רק אעבור על זה בזריזות. אנחנו תמיד, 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 תמיד רוצים להיות בקש של ה-CPU. זו המטרה העליונה. אנחנו לא רוצים לצאת מהקש של ה-CPU, כי זה אומר שהיה איזשהו context switch ויש לנו low latency, ועכשיו אנחנו צריכים לחזור ל-CPU ולחזור לקש, ואיבדנו נתונים. לא כיף. להישאר ב-CPU, להישאר בקש. הבעיה עם הקש היא שהוא יקר, ואין שם הרבה מקום. אז לפעמים אנחנו נאלצים לעבור לזיכרון. יש שם שתי סוגים של זיכרון, שלושה, סליחה. DRAM, NVRAM, NAND ו-FLASH, מי שהיה באוגוסט פינגווין לפני שנתיים, נדמה לי, מישהו נתן לזה הרצאה מאוד מאוד ארוכה על ההבדלים ואיך לטפל בזה, אני לא אכנס לזה, אבל בגדול, לא יותר נמוך מזה בדיאגרמה שלנו. אף אחד לא רוצה לצאת מהזיכרון, לא ללכת ל-SSD, ל-HD, כמו שאמרתי, לא לרדת ל-External Storage, Network, לא, פשוט לא לצאת מהזיכרון. אם אתם יכולים להישאר בקש, מה טוב, אם אתם לא יכולים, תתפשרו על זיכרון. הדיאגרמה הזאת מציגה את מה שדיברתי מקודם על place your unique card correctly. פה נמצא היה שלנו, זה המקום של הכרטיס פה ופה. יש לנו פה NUMA node אחד, אגב NUMA, Non-Unified Memory Access. יש לנו שני קורים שמחוברים לממורי לוקלי שלהם, זה הממורי שלהם, ו-CPU השני עם שני קורים, ממורי שלו ו-IO שלהם, וביניהם יש אינטרקונקט, באינטל הם קוראים לזה QPI, Quick Path Interface, כן. אם אנחנו שמים את ה... כן, אם אנחנו שמים את הכרטיס רשת שלנו כאן, והאפליקציה שלנו רצה על הקור הזה, אנחנו משלמים פה ביג טיים. אנחנו לא רוצים לעשות את המעבר הזה. זה מה שאמרתי לכם קודם, רק לשים את זה על ה-CPU הנכון, עם איפה שנמצא הניקארד הנכון, חסכתם המון המון latency. אתם רוצים להישאר בסיטואציה כזאת ולא לקפוץ בין הרכיבים. כן, שאלה. לגבי הלוקליטי של רפרנס, איפה נמצא RDMA? נטוורק? כן. השאלה הייתה איפה נמצא RDMA בלוקליטי של רפרנס. כן, זה נמצא בנטוורק, אבל אנחנו לוקחים את זה משם מהר מאוד ומעבירים את זה לקש בדרך כלל. אז אין שם יותר מדי השתהות. RDMA זה עדיין סביר. סביר, כן. זה קצת מחוץ לסקופ של האפליקציה שלך, אבל אם אתה יכול לעשות חישובים על הכרטיס רשת, be my guest. אני לא מכיר הרבה אנשים שיכולים. אוקיי. טוב, עכשיו הגענו לחלק המרכזי של ההרצאה. CPU latency. טוב, אז פה באמת מגיע הקטע שבו אתם באמת יכולים לטייב דברים. רוב מה שאמרתי קודם זה משחקים ברמה יותר עליונה, פה המשחק האמיתי.
מה שאתם רואים פה זה הסבר קצר איך עובד קונטקסט סוויץ'. אני אעשה overview זריז על קונטקסט סוויץ', למרות שאני מניח שרוב האנשים פה מכירים את זה. בגדול, המעבד שלנו, למרות שנראה לנו שהוא עושה המון דברים ביחד, בפועל הוא עושה דבר אחד בכל רגע נתון, מאוד מהר, אבל דבר אחד. ומי שמחליט מה הוא עושה בכל רגע נתון זה הרכיב בקרנל שנקרא סקיידולר. סקיידולר כתב אותו בחור הונגרי נחמד שיודע המון מה הוא עושה, אבל הוא לא מושלם כי הוא תוכנה. ומדי פעם, באמת, הסקיידולר מוציא את האפליקציה שלנו מריצה ומכניס משהו אחר. וכל מה שאנחנו יוצאים מריצה ומשהו אחר נכנס, יש לנו קונטקסט סוויץ', אנחנו משלמים מחיר יקר מאוד, כי יצאנו בדרך כלל יצאנו מהקאש, לא תמיד, תלוי כמה גדול הקאש, אבל בדרך כלל יצאנו מהקאש, ולחזור לשם זה מה שאנחנו צריכים לקרוא לנתונים שוב פעם מהזיכרון, ולטעון את כל הדברים שהיה לנו קודם, וזה אומר שאיבדנו המון latency בדרך. אנחנו לא רוצים קונטקסט סוויץ', ולכן קונטקסט סוויץ' is bad. אנחנו לא רוצים להיות שם. לא לעשות קונטקסט סוויץ'ים ככל האפשר. אז יש המון שיטות שאנשים מנסים לא לעשות קונטקסט סוויץ'. רובם לא נועדו שיעשו אותם והן גורמות לדברים לא יפים, אבל אנחנו נשתדל לגעת בכמה שגורמות לדברים פחות לא יפים. כלומר, המחשב שלכם יתקע רק ב-20% מהזמן ולא כל הזמן. טוב, אז איזה סוגים של קונטקסט סוויץ' יש לנו? יש לנו שני סוגים של קונטקסט סוויץ'. אחד זה וולנטרי, זה אומר שהאפליקציה שלנו מתנדבת לתת זמן CPU למישהו אחר, מאוד אלטרואיסטית, אני לא יודע למה שהאפליקציה תרצה לעשות דבר כזה, אבל קורה, מדי פעם אתם קוראים לסליפ בקוד שלכם, אז הסקיידולר אומר, הוא ישן, טוב, בוא נעיף אותו, נביא מישהו חדש. זה גרוע, אבל אנחנו יכולים לשלוט בזה, ולכן זה פחות גרוע. מה שבאמת גרוע זה involuntary context switch, זה אומר שהסקיידולר עוצר את הריצה של האפליקציה שלנו, מוציא אותה מה-CPU, מכניס מישהו אחר, ואנחנו לא רצינו שזה יקרה. זה יכול לקרות בכל רגע נתון, ואנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו יכולים כדי שזה לא יקרה לעולם ועד. ואני מתכוון לזה, מה שאנחנו יכולים. טוב, אז בוא נמנע את זה באמת. אבל זאת הבעיה. כן, זה לא כל כך פשוט. הסקיידולר די חכם, והוא יודע מה הוא עושה. אבל אנחנו יותר חכמים. אז בוא נתחיל, בוא נראה מה אנחנו עשינו כדי למנוע את הבעיה הזאת. טאסק סט. מישהו פה שמע על טאסק סט? כן. יופי, יש כמה אנשים. אז בגדול, טאסק סט. מה זה טאסק סט? אנחנו יכולים להגיד לסקיידולר את הפרוסס הזה, שים על ה-CPU הזה. הסינטקס הוא משהו בסגנון task set מינוס PID כלשהו על איזשהו CPU, זה הולך עם mask, אתה נותן mask של ה-CPU שלך מ-0 עד 1 פחות מספר ה-CPU שיש לך, ואז ה-thread הזה ירוץ, ה-thread או ה-PID הזה ירוץ על ה-CPU שאתה רוצה. זה הדרך הגרפית לעשות את זה, דרך ה-H-top, זה לא יפה, אל תעשו את זה. תשתמשו בסקריפטים או בדברים כאלה, או עדיף ברמת הקוד C שלכם, או איזושהי שפה שאתם כותבים בה. רוב, אם לא כל שפות התכנות תומכות בזה, פשוט להגיד לפרוסס שלכם על איזה CPU לרוץ. זה משפר את הביצועים ממש. זה נורא נחמד שאתה יודע איפה ה-CPU, איפה האפליקציה שלך רצה, כי זה דטרמיניסטי, אתה יכול לדעת מה קורה ל-CPU נחמד כלשהו, אתה לא צריך לנחש מה הייתה הבעיה. אם אתה רואה שיש ספייק פתאום בלייטנסי, אתה אומר, משהו נכנס לי ל-CPU, אני צריך לבדוק מה רץ על CPU זה, ולא להתחיל לנחש איפה זה רץ, ואחרי שגיליתי איפה זה רץ, לגלות מה הייתה הבעיה. אני חוסך פה פרמטר שלם בדיבאגים, זה מאוד, מאוד נחמד. טוב, אז לכאורה אפשר ללכת הביתה? אז לא, לצערנו לא. אנחנו יודעים איפה הפרדים רצים, כמו שאמרתי, אבל זה לא מספיק. זה באמת, כמו שאמרתי, 50% שיפור בלייטנסי, ירדנו, קיבלנו שיפור ביצועים מאוד מאוד משמעותי. אבל עדיין, היו קונטקסט סוויץ'ים מזמן לזמן, יותר אינוולונטרי מאשר וולונטרי, כי את הוולונטרי כבר תיקנו, אבל עדיין היה לנו די הרבה קונטקסט סוויץ'ים. שאלה אני שאלתי למה? למה היו לנו עדיין קונטקסט סוויץ'ים? אז מסתבר שהסקיידולר עושה מה שבראש שלו. הוא עדיין זורק ת'רדים על ה-CPU שאנחנו לקחנו אותם. הוא עדיין שם שם, אם עכשיו עשיתי SSH למכונה, יש מצב שה-SSH ת'רד שלי, הפרוסס שלי, ירוץ על CPU שיש בו את האפליקציה שאני לא רוצה שיפריעו לה. וברגע שעשיתי SSH. סבבה, עכשיו זה אומר שאתה צריך לעבור פרוסס במערכת ולעשות סט אפיניטי. לא, אתה אומר לו בגרף שהאפיניטי שלו שיושב רק על CPU אחד. יפה, עדיין לא זה. ניסינו, לא הלך. הסקיידולר עדיין יותר חכם מזה, בגלל שכשטאסק חדש עושה ספון, אז הוא יכול להיות על, רוב האפליקציות יש להם FFFF, זאת אומרת, תרוץ על כל CPU, במאסק שלהם. אם אתה עכשיו הולך ואומר לו לרוץ על CPU מסוים, אתה צריך להתחיל להיות סקיידולר בעצמך. אני מציע סיגרופ של הסיסטם. אתה מנסר מה? סיגרופ של הסיסטם.
אתה רס לסוף, חכה. אל תגלה סודות. לא, בסדר גמור. אז עובד, אבל לא מספיק טוב. אנחנו רוצים להגיע יותר נמוך בלייטנסי שלנו. טוב, אז זה הפתרון. אנחנו צריכים שכל ה-CPU'ים אנחנו נשלוט בהם. עכשיו, אנחנו לא באמת רוצים להיות סקיידג'ולר, כאילו, זה לא כיף. באמת שלא, ניסיתי, זה לא כיף להיות סקיידג'ולר, אל תהיו סקיידג'ולר. לא כיף. אז הגיע הזמן לאיטריישן מספר 2. אז לקרנל יש דבר נחמד שנקרא ISR CPUs, זה פרמטר שאתם נותנים בקומנד ליין של הקרנל בוט, ואם אתם ISR CPUs equals ומספרים של CPUים. מה שאתה אומר זה, הסקיידג'ולר לא ייגע ב-CPUים האלה. שזה נחמד, אנחנו יכולים לשלוט עכשיו על ה-CPUים האלה בעצמנו, נגדיר, אנחנו צריכים לצורך העניין 4 CPUים לאפליקציה שלנו, 0 עד 4, סליחה, לא 0, לא כדאי להשתמש ב-0, ניגע בזה תכף, 1 עד 5, שלנו אל תיגע. אז זה מה שכתוב בו בגדול עם יותר מדי טקסט, אבל תאמינו לי שזה מה שזה עושה. בארבעת או חמשת או כמה CPU'ים האלה שהחלטנו, הסקיידג'ולר לא ייגע, רק אנחנו נחליט מה רץ שם. יש פה גרפים שיפים שמציגים מה קורה כשעושים את זה, אז זה שיפור די משמעותי, זה ספציפית אפליקציית CNC שמישהו משתמש בה. לא בתחום שלי, אבל עדיין, אתם רואים שהשיפור בביצועים הוא די יציב, אבל משלמים פה, המערכת נהיית מאוד מאוד סלאגיש, היא לא מגיבה יפה, והסקיידג'ולר קצת מתבלבל, נגיד את זה ככה, כי יש חלוקה די שווה בין ה-CPU במערכת, בדרך כלל. וכשאתה אומר לו, ארבעה אלה, אני עושה עליהם הכל, והוא לא נשאר לו את הארבעה האחרים, הוא לא מתנהג כל כך יפה, הוא מסתבך, עושה לו בעיות, המערכת לא מגיבה כל כך יפה, ועדיין יש קונטקסט סוויצ'ים. מסתבר שקרנל פרדס ואינטראפט ודברים כאלה, עדיין יכולים ללכת על CPU'ים האלה, אפילו שיש ISO CPUs. זה אפילו מתועד, לקח זמן לגלות את זה, אבל יש קונטקסט סוויצ'ים שעדיין יקרו אחרי כל המאמצים האלה. שזה פחות נחמד, אבל זה מה יש. טוב, נעבור לאיטריישן מספר 3, אתה רוצה לדבר עליו? באמת, כמו שנאמר פה, אז C-Groups, זה באמת הפתרון האולטימטיבי, גם לנרד בהרצאה הקודמת נגע בזה מעט. C-Groups מאפשר לנו לשלוט על כל הרכיבים ברמת ה-resource במערכת, יש פה דוגמה של הרצאה של גרופ מסוים, של control group של רק שרתי ווב, וקונטרול גרופ שני של שרתי דאטאבייס. השימוש הנפוץ ל-C-Groups זה פשוט לחלק את הריסורסוס במערכת. למשל, אנשים שיש להם וירטואליזציה משתמשים בזה הרבה, ואנשים שמתעסקים עם חלוקה של מכונה לאנשים שונים, שרוצים לתת ריסורסוס מסוימים לאנשים שונים, אבל אנחנו לקחנו את זה למקום קצת אחר. אנחנו אמרנו לקרנל, את ה-CPU'ים האלה תריץ אך ורק את הגרופ של האפליקציה שלנו. וזה מה שהוא עשה. בפועל זה מה שקרה. ברגע שאתה משתמש ב-C-Groups, אם אתה לא עושה את זה יותר מדי חד, כלומר, אם אתה מגדיר 100% מה-CPU על האפליקציה שלך, מה שקורה זה בדרך כלל שרת קופה, כי משום מה, המחשב עדיין צריך לעשות קונטקסט סוויצ'ים פעם ב-200 שנה רק כדי לבדוק מה שלום ה-CPU. אם אתם לא עושים שום קונטקסט סוויצ'ים, אז מה שתראו בסיסלוג אחרי כמה זמן זה CPU hang for X seconds, ואז כל מיני דברים מדומים בסיסלוג וזה לא נחמד, אז אנחנו, אם אני זוכר נכון, הרשנו לעשות אינטראפט משהו כמו פעם בשעה, משהו כזה, וזה עבד. מה זה? כן, עשינו זה עם טיימר, אבל אנחנו לא רוצים לעשות. אנחנו לא רוצים לעשות אינטראפט, כמו שאמרתי, ואנחנו לא רוצים לעשות קונטקסט סוויצ'ים כמה שאפשר. מדי פעם צריך לשחרר קצת, אחרת המחשב נתקע. אבל בגדול זה עובד, זה באמת עובד. הלייטנסי היא ממש ממש נמוך, האפליקציה שלנו רצה בממוצע באזור ה-4 מיקרוסקנד, מהרגע שהגיע הפקט על הרשת עד הרגע ששחררנו את מה שאנחנו רוצים לשחרר בצד השני, שזה די מרשים, ויש גם לוגים שמראים את זה, אז כאילו זה נחמד שאתה יודע שאתה דטרמיניסטי. אני ב-4 מיקרוסקנד ולא משנה מה קורה מסביבי, בגלל כל הדברים האלה, וזה סוגר את הפינה הזאת. שאלות עד כאן. בוא נדבר רגע על פאוור. בגדול זה מאוד מאוד פשוט. אתם רוצים את המקסימום האפשרי. כמה שיותר פאוור, יותר טוב לנו. יש ברמת הביוס וברמת מערכת ההפעלה, יש פאוור גוונרס, שזה שולט על כמה פאוור מגיע לכל רכיב במערכת שלכם. ברגע שהפאוור יורד, אז בדרך כלל הביצועים יורדים, וביצועים יורדים, אז הקלוק יורד, ואם הקלוק יורד, אז אנחנו משלמים מחיר של latency, כן. יופי. אז הוא שאל מה קורה עם סקייל-אפ בפרוססים המתקדמים של אינטל.
גם לזה יש מחיר, כי אם אתה יוצא מה-TDP, שזה ה-Thermal, whatever, זה המסגרת החשמלית שלך, גם זה משפיע על רמת החום הכללית במערכת, זה ברמה של חומרה כבר, זה מחוץ לסקופ, אבל אני אגע בזה בנקודה קצרה. אם חם מדי, זה גם לא יעיל. אם אני לא עושה floating point ולא עושה דברים מסוימים. אז אנחנו, בסדר, אם אתה לא עושה, אנחנו קודם כל כן עושים floating points, ודבר שני, זה קצת משחק מסוכן. כי כל הרעיון הוא להיות כמה שיותר דטרמיניסטי, ולא לנסות להשיג כמה שיותר מיץ. אם אתה מגדיל את החום במערכת שלך מעל כמות מסוימת, אתה משלם. ניסינו להיות overclockers בהתחלה, לא כדאי. יש לך בעיות ביצועים, זה לא כיף. אז כמו שאמרתי, בביוס וברמת מערכת ההפעלה, לבטל את כל הגוורנרס, פשוט לעשות את הכל בביוס, זה נקרא מקס בדרך כלל, במערכת ההפעלה זה נקרא פרפורמנס, פשוט כמה שיותר מיץ, יותר כיף. גם כן, כמו שאמרתי, יש C-States, זה כל מיני עוד הגדרות של פאוור ברמת הביוס, גם אותם לכוון את כולם על מקס, ולשים שם כמה שיותר חשמל שאפשר, ואז הסקיילינג של ה-CPU לא יורד. זהו בהיבט הזה. מיסק, אוקיי. וכשתחקרנו את כל הקונטקסט סוויצ'ים שהיו לנו ב-CPU, חלקם שולחו לכל מיני אינטראפטים שלא זיהינו אותם. עכשיו, האינטראפט טייבול הוא די ברור, אתה יכול ללכת לאינטראפט טייבול לראות מה גרם לו. וגילינו ש-USB גורם להמון המון אינטראפטים. עכשיו, אין לנו שום USB במערכת, למה יש לנו כל כך הרבה אינטראפטים במערכת? אז מי שמכיר קצת את USB, אז הוא מדי פעם עושה, יש משהו? יש משהו? יש משהו? יש משהו? זה יבדוק אם מישהו חיבר משהו ל-USB bus. אז זהו, זה יש כמה מימושים. יש מימושים שזה event-driven, ויש שזה פשוט אינטראפטים קבועים. אז אם זה event-driven זה טוב, אבל לא כל השרתים, עדף כל, לא כל השרתים תומכים בזה, ובית, ברמת הביוס גם כן צריך לקנפג את זה. זה לא בא בדיפולט, ברוב המקרים. אז באמת, כדאי לכם לוודא שה-USB שלכם, אם אתם לא משתמשים בו כמובן, מבוטל ברמת הביוס וברמת מערכת ההפעלה, שלא יהיה שום USB, כי זה עושה הרבה מאוד קונטקסט סוויצ'ים שהם בעצם מיותרים, אנחנו לא צריכים את זה, אין לנו USB. איך לבדוק אם הוא event-driven? מה זה? איך לבדוק אם הוא event-driven? אתה נכנס לביוס, אתה רואה, נראה לי קוראים לזה USB polling method או משהו כזה. תלוי באיזה חברה, באיזה ביוס, באיזה מחשב, באיזה... כל הדברים האלה. דבר שני זה לבטל את IRQ balance. IRQ balance, מה שהוא עושה, הוא לוקח את כל ה-IRQ, שזה כל האינטראפטים מהחומרה, ומחלק אותם בצורה שווה על כל ה-CPU'ים, כדי שלא CPU אחד יקבל את כל האינטראפטים ויפריע לו לעשות את כל ה-execution. אז IRQ balance, פשוט לבטל אותו, ולהחליט לאן הולכים כל ה-IRQ'ים. אנחנו ממליצים על CPU 0, מסיבה פשוטה, הוא גם ככה מטפל ברוב הסרדים שקשורים למערכת ההפעלה, אז פשוט לזרוק עליו עוד משהו. אנחנו גם ממליצים לא לשים שום דבר שאתם רוצים שיטפל בו על CPU 0, בגלל שזה עסוק בדברים של מערכת ההפעלה. פשוט להתעלם מ-CPU 0 כמה שאפשר. אם נחזור רגע בראש לנומה נוד שציירנו, אז פשוט עדיף להשתמש בנומה נוד 1 אם אפשר. זה עדיף, אם יש לכם מספיק CPU'ים על נומה נוד 1, להשתמש בנומה נוד 1. וכמו שאמרתי מקודם, לבטל CPU'ים בבייס כדי להשיג קלוק יותר גבוה. בדרך כלל מה שקורה זה, יש איזושהי משוואה בין קלוק לבין כמות ה-CPU'ים שזמינה לך. אז ככל שיש לך יותר CPU'ים, אז הקלוק שלך יותר נמוך, ולהפך, אם אתה מכבה CPU'ים בבייס, אתה בדרך כלל מקבל קלוק יותר גבוה. אם תסתכלו גם בפרסומים של אינטל ו-AMD, אז תראו שיש שם, הם נותנים לך ריינג' כזה, שהקלוק שלך זז בין זה לבין זה. אז זה בדרך כלל בגלל הסיבה של הביטול של ה-CPU'ים, זה נותן לך יותר קלוק. יותר קלוק אומר לך, אתה מספיק יותר מחזורי שעון, יותר מחזורי שעון, אתה מספיק לבצע דברים מהר יותר. שאלות? סופר? כן. שאלה תורית, אתה מכיר איזשהו בורות שתומך בסוקט אוסילטרים, איזשהו סוקט קטן, השאלה הייתה אם יש לוח שתומך בסוקטים לא זהים, עם מספר נמוך ומספר גבוה, ל-AMD יש בורות כזה. הוא לא מאוד מוצלח, אם לומר את האמת. ואני באופן כללי ממליץ להשתמש בדברים שהם מאוזנים. אני מבין, אני אומר, בכלל, נומנות אחד, עשית את חבל על כל הזיכרון ועל כל הקורים האחרים. אז אני בדרך כלל לא אומר לבטל נומנות שלם, לבטל שני קורים פה ושני קורים פה. אז אתה מרוויח, חסכת כביכול 4 קורים, אבל בדרך כלל הקלוק שלך עולה הרבה יותר ממה שחסכת. אני מדבר רק מבחינת הערך הגדולה של השימוש ב-CPU 0. אז זה לא קשור לך לשלם, איך לא?
לא חשוב, אבל אם אתה נותן מימנות כדי שכל האינטראפטים יגיעו רק לבחינת השיטה שלנו. אז בדרך כלל מה שקורה זה שהאפליקציה הזאת תחטוף, כי ביטלת לה הרבה מאוד מקום לרוץ עליו, אבל אתה תהיה מאוזן. שזה כאילו, זה לא מה אתה מנסה להשיג בסופו של דבר הזה, כל העניין של מה ניסית להשיג. אם ניסית להשיג איזון, זה קל להשיג. אם ניסית להשיג low latency, זה הרבה יותר קשה להשיג. עוד מישהו? כן. אני מתמקד בשאלה של זאת סוגיה לוהדת. השאלה הייתה אם להשתמש בפולינג או באינטראפטים. אז... ברשת, כן, ברמת הרשת. אז עשינו ניסוי על שני אפשרויות, וזה לא היה חד משמעי ההבדל בביצועים. על איזה טרופות אתה מדבר? 10 ג'יגה. על הכרטיסים. זה של 40? 10 או 40, זה היה... כן. מה זה? אינפיניבנד? אז לא מה שהיה כתוב ולנוקס, זה כן, וזה עדיין לא. אז זהו, זה, עכשיו זה במחקר, אנשים מנסים להבין, בעיקרון כן, פולינג אמור להיות הרבה יותר זריז, למה שאנחנו נצטרך לעבוד עם איבנטים בכלל? אבל משום מה לא, אז יש עכשיו צוות שמנסה להבין למה לא, אבל כן, בעיקרון גם אנחנו ציפינו שפולינג יהיה הרבה יותר מהיר מאשר איבנט, מאשר אינטראפטים, אבל זה לא ככה. אם יש לך אינסייט, אני אשמח לשמוע. כן, זאת המסקנה הראשונה כאלה. לא, אנחנו עובדים כאילו, התכניסים שלהם מאוד קרוב יותר גם כאלה, פשוט. כן, אני לא יודע מה הסיבה. אני יודע שאתה בואו ישראלי, אבל אתה בטעון לפולינג שיהיה איזו משמעות. כן. כן, דיברתי איתם. לא ברור, זו שאלה פתוחה, אני... לא, אני כבר הולך לדבר על הרבה שפיל. לקחנו את הסורסים של הבייבר שלנו, וכתבנו אותו לבד, עשינו מימוש של פולינג שלנו, ואין ספייס. וזה שיקר מצויים? מה, איפן? שתח את הקוד, אוקיי? יכולתם לחתור. כן, לא, הסורס הזה פתוח לגמרי, הסורסים של הדרייברים האלה פתוחים, אפשר... זה לא חכמה, אפשר להבין אותם. זה נכון, אבל כן, אפשר, כל, כמעט כל המימושים של כרטיסי רשת שיש להם דרייברים, הדרייברים שלהם פתוחים, אתם יכולים פשוט לגשת לאתרים ולהוריד אותם, או להסתכל עליהם, אין עם זה שום בעיה, זה... במקום הזה שוב ניצחנו, כמו שאומרים. אוקיי? אפשר להבין את זה, כי הם מוכרים צ'יפים, לא מוכרים קוד. כן ולא, בוא נגיד, לקח להם 3.5 שנים להגיע למסקנה שהם כן רוצים לשחרר את ה-VMA. קיצור, זה בעיה. עוד מישהו? אני 5 דקות לפני הזמן, איזה כיף. אוקיי, אז זאת הייתה המסקנה שלנו בסוף. ותודה רבה לכם.